שנה טובה, ברוכים הבאים. נתי, למה הושבת את סבתא בפינה? לא תתחתן 7 שנים. ולמה לידוד רוברט? אל תגיד לי שוב. כולם יודעים מה קורה לך אחרי היין של הקידוש, נכון סבתא? הפעם לכבוד החג, אתה תגיד טעם של פריגת, אני אתאים לו מנה לראש השנה. אוקיי, פריגת ענבים. תפוח בדבש. תפוח דובדבן. עוף בדבש. לימונדה. עוגת דבש. לימוננה. סלט דבש. קולית אדומה. רגל קרושה. תפוח רימון. מוח. קלמנטינה. לשון. אשכולית. לחי. תפוזים. הלחי השנייה. דיית אשכוליות. קרפלח. דיית תפוזים. נדלח. תפוחים. פרפלח. לימונים. חרמצלח. תתפלא, יש דבר כזה. נתי, תעשה גוגל חרם צלח עם חרוץ. מים. כבש. סודה. בקר. רימונים. דג. תות בננה. בעל כנף. מנדרינה. ביצי סלב. תפוז אדום סחוט. ביצי יען. אננס. ביצי דגים. משמש. ביצי שור. דובדבן. כבד. ענבים מרלו. כבד קצוץ. ענבים מוסקת. מציל בטעם. מנגו. כבד בטעם חצי. תות בננה. אמרת תות בננה. פסול. נתי, ניצחנו. אמרת תות בננה. פריגת מסדרת לכם את שולחן החג. היכנסו לאתר ובחרו לעצמכם מתנה. מפת שולחן מעוצבת עם שמות הסועדים, תגי שם לאורחים או תחתיות מעוצבות. חפשו שולחן החג של פריגת בגוגל. שנה טובה, פריגת, בטבע שלנו.